מחנה הקיץ של כנפיים של קרמבו זה אחד מאירועי השיא של השנה. וזו פעילות שבעצם מחברת את כל התא המשפחתי ואת כל התא הקרמבואי, שהרבה פעמים זה תאים חופפים, למקום אחד של קסם, אהבה, נתינה, אכלה, ובעיקר כיף גדול, בלי שיפוטיות. זה אחת המסגרות היחידות לאורך השנה של כנפיים של קרמבו, שהיא מסגרת הוליסטית, שכל אחד מקבל, החניך, החונך, האחים, ההורים. יש משפחות שמבחינתן זאת האפשרות היחידה שלהם לצאת לחופשה משפחתית. ההתכנסות שלנו כאן למחנה מפגישה אותי עם הורים נוספים שחווים את אותו סוג חיים כמו שאני חווה. רק אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הגשש של קסמים, נעימים נעימים כמו ציפור בשמיים. קרמבו בשבילי היא משפחה חמה ותומכת, משפחה שאתה יכול להגיד בה הכל, ויקבלו אותך איך שאתה, עם כל המגבלות שלך, יעודדו שצריך, יתמכו שצריך, יהיו שם בשבילך. אני נהנה פה, ובשלושה ימים להיות עם החבר'ה. כיף לי במחנה קיץ. לראות שכולם מחייכים, וכולם אוהבים, וכולם שמחים, ואף אחד לא מתבייש, ואף אחד לא מחביא, זה כמויות של אנרגיות מטורפות שאתה סופג לתוך עצמך וגם נותן לאחרים, וזה אושר גדול. מה בעצם כל כך חשוב? שטומי כל היום מאושר, וזה כל כך כיף לי. הוא מבלה פעילויות של בני נוער, רגילים, והוא עושה דברים שאין לו ככה בשגרה. מה שעושים בקרמבו, חושבים על הילד, חושבים על המשפחה. שמים את הילד והמשפחה במרכז ובונים סביבם את כל הפעילות של הקיץ. כשאני מדברת עם האחים, אז אני יודעת שגם לילד הזה שעכשיו מדבר מולי, גם לו יש אח או אחות עם צרכים מיוחדים, והוא גם חווה ביום-יום בערך מה שאני גם חווה. החשיבות של מחנה הקיץ עבור המשפחה היא שקט ומנוחה של כולם. שאתה יכול להרגיש רגיל, זה מה שאני חושבת שכולנו מרגישים פה.